היום זה פטירת הרבנית של רבי, הרבנית לאה בת לאה. לא דיברתי עליה, אבל היא הייתה אשתו של אשת חבר מורנו ורבנו רבי מרדכי של רבי. אנחנו גדלנו אצלה פה בישיבה, משהו מיוחד. היה לה מידות טובות. היא הייתה דבר אחד, יודעת כל מה שנעשה. היא הייתה יודעת בכוכבים. אתה אומר את הכל. היום יהיה כך, מחר יהיה כך, משהו מיוחד הייתה. אבל לא זה. זה דבר שולי. העיקר שהייתה יודעת מה זה מעלת התורה ומשרתת את הרב שרעבי בצורה לא רגילה. הוא ילמד ולא היה להם מה לאכול. היא הייתה בלנית והייתה גם כן מבשלת אוכל לשמחות. באיזה קושי, עם בחיות. כל זה ששרעבי יוכל לשבת וללמוד. שלא יצטרך לצאת. אחר כך שהיה להם כסף, כי הרב היה מקבל קהל גדול, היא הייתה כל נשים קשות יום, שלא היה מי שיטפל בהם, לא היה מי שירחוץ אותם, לא היה מי שיעשה, היא הייתה כל עושה. לא משתכלת על הכבוד שלה ולא כלום. והייתה נותנת פה דרשה כל שבת לנשים. הכל היה מלא מפה לפה. היה לה פה מפיק מרגליות. והיא גם הייתה הולכת בקטמונים ועוד מקומות בבני ברק והייתה דורשת. כולם היו במשמע עלה וזכתה הרבה דברים לעשות. דברים גדולים גדולים. היה הגאון עליו השלום המקובל הגדול רבי סריה דבלצקי, הוא היה בבני ברק. היה בהתחלה גר כאן בשערי חסד. נולד לו בן, היא הלכה לבשל בשביל הבן. הזמינו אותה שהיא תבשל. אז ככה היה, לא היה... היא הייתה מבשלת. הוא רואה אותה שהיא מורידה כמו נחת דמעה. אומר לה, למה את בוכה? אז היא סיפרה להם שיש לה בעל שגדול מאוד בתורה, יודע את כל התורה בעל פה, וכל הזמן לומד, והוא לא מרגיש טוב, אין מי שיעמוד על ידו, אבל בשביל להביא כסף אני באתי לעבוד. אז אמר לה, תגידי לי מי זה, אני אבוא אצלו. הוא היה לו כסף. אין להם בתי חרושת, והיה לו כסף, אמר, אני אטפל בזה. אחרי הכל הוא בא. ראה הרב שרעבי, שהוא מקובל גדול, ראה אותו, אמר לו, אני אלמד איתך, אני אשלם הרבה כסף שיהיה לכבודו נחת. וככה היה לומד עם הרב שרעבי, קבלה, ואני מקובל גדול, הוא הרב שרעבי דבלצקי, צדיק גדול, מקובל גדול. נפטר לפני כמה שנים. והוא ככה היה, ככה היה היכרות, וככה נעשה מקובל גדול. רב שרעבי דבלצקי. וזה הכל בזכותה, שהיא זכתה הרבנית, דברים גדולים מאוד. הייתה צדיקת, צדיקת, צדיקת. זכתה הרבה הרבה לעשות. כל המעשים שלה, הייתה רבנית גדולה והכל. ומה אמרה לנו? אני התחתנתי בגיל 9. לא ידעתי לקרוא, לא ידעתי לכתוב. הרב לימד אותי לקרוא, הרב לימד אותי לכתוב, הרב לימד אותי הכל לדרוש, ואני אני הכל, אני גם תלמידה שלו והכל שלו. ראית? כן. טוב, זכותה יגן.